דובי ברוד, אני איש טיפול, כבר למעלה מ-15 שנים, ואני פוגש בעיקר נערים בגיל שלך. אולי בעבר, לפני עידן האינטרנט, הפלאפונים והנגישות הקלה למידע, היה יותר קל לגדל ילדים ונערים בתוך אי של תמימות ולשמור עליהם ממידע שלא מתאים. כיום זה כבר כמעט בלתי אפשרי, כי המידע מתגלגל והשאלות קיימות וחייבים לדבר עליהם ולתת תשובות. מגיע לך לקבל תשובות ולהבין את מה שאתה עובר ומרגיש. בשביל זה אנחנו מדברים עכשיו. אין ספק, חובתו של כל יהודי, ובוודאי של נער צעיר בתלמוד תורה ובישיבה, לשמור על העיניים. אבל בוא לא נעצום עיניים. אתה, אני וגם ההורים שלך יודעים, צריך לדבר. אז בוא נדבר. כל נער מתבגר מתמודד עם חוויות, עם מחשבות, עם תחושות שהן נורמליות לגמרי, אבל הן חדשות ולא מוכרות לו. ולכן הן עלולות להיות מבלבלות. אנחנו נדבר בדקות הקרובות על מה שקורה לך בגוף בגיל הזה. מה עובר על הנפש שלך? מה קורה אצלך עם היצר בגיל הזה? מה זה בעצם היצר הזה? מדוע הוא קיים בכלל? מה התפקיד שלו? ואיך לומדים לעבוד איתו בצורה נכונה? אנחנו נדבר על בלבולים שיכולים להיות בגיל הזה, נפילות רוחניות שיכולות לקרות לנו, למה זה קורה, ואיך אפשר באמת להימנע מהם. וגם אם נפלתי, לדעת להתגבר ולהמשיך הלאה. אנחנו נדבר על התכלית והמטרה של כל בריאת העולם. אנחנו נדבר עם מי אני מדבר על העניינים האלה, מי הכתובת שלי כשיש לי קשיים בחיים. יחלפו שנים ותבין שסבלת לשווא. היום אני רוצה להעניק לך מתנה לחיים. אתה נורמלי, אתה כמו כולם. אל תחוש אשמה ובושה.